הגישה ההוליסטית תופסת בשנים האחרונות מקום נכבד לצד הרפואה הקונבנציונלית, ועכשיו אנחנו נפגשים בגישה ההוליסטית הטבעית גם בתחום השתלות השיניים. ואני מתוודה, זו הפתעה גם עבורי. לצידי דוקטור יהודית יסקין, מנהלת מרפאת שיניים טבעית הודנט. שלום לך. הודנט, כן, שלום וברכה. איך? הודנט. הודנט. הוליסטיק דנטיסטרי. יפה, הנה, בבקשה. קיצור. טוב, אז בואי נתחיל ישר עם הנושא הכבד ביותר, העמוק ביותר והקשה ביותר, השתלות שיניים, זה מה שהולך עכשיו. איפה הרפואה ההוליסטית מתחברת להשתלות שיניים? מאוד בפשטות, כשמדובר בדיוק עם השתלה או להרוס שיניים בריאות, אז הרבה יותר הוליסטי לשמור על הקיים, לשמור על הבריא ולעשות השתלה. אנשים שסובלים מתותבות או עושים גם כן השתלה. זאת אומרת שהגישה ההוליסטית דווקא להפך יכולה להישמע להפך, כביכול מבחינה הוליסטית היה אמור להיות שאנחנו לא נעשה איזושהי פעולה חודרנית, אבל מצד שני הנושא שאפשר להציל שיניים, כאילו לא לגעת בשיניים בריאות, אז זה כבר יותר הוליסטי, כי זה שומר על הקיים. אני רק רוצה להבהיר, זאת אומרת, אם יש שיניים בריאות לצד המקום שבו אנחנו צריכים לעשות שתל, אז במקום לעשות להם טיפול שורש, בעצם להמית אותם, נכון. את אומרת, בוא נשאיר שתי שיניים חיות ונוסיף נכון. שתל למרות הפרוצדורה הכואבת והארוכה אז זהו, זה מה שמיוחד בגישה ההוליסטית. שמה? שזה לא כואב? שבוודאי, אנחנו משתמשים בכל מיני טכניקות וכל מיני, מה שמיוחד בשיטה הזאת שאנחנו מכינים את הגוף מבחינה אנרגטית. ברגע שאנחנו מכינים את הגוף מבחינה אנרגטית ומשחררים אותו מכל מיני משקעים אנרגטיים רגשיים ששוכנים במקום, אז אנחנו מגיעים למצב שאפילו הפעולה של ההשתלה היא הרבה פחות טראומטית. תראי, זה לא חוכמה. עם רופאת שיניים כזאת, אתה מיד אנרגטית נמצא במקום הנכון. אין לך שום בעיה. אני רוצה אבל להבין עד הסוף מה ההבדל בין השיטה הקונבנציונלית לשיטה שלכם בהשתלות שיניים. ההבדל הוא בעיקר בנוחות של המטופל. כמובן שאני לא אלך לעשות השתלות בלי אנטיביוטיקה או בלי כל הפרוצדורה הקונבנציונלית המאוד ברורה, המאוד קפדנית ושומרת על היגיינה ברמה מאוד גבוהה, סטריליות וכו'. כל השוני כאן הוא באמת בגישה למטופל, שהמטופל יהיה כמה שיותר רגוע, ששוב, יש את כל הפירוט של השיטה באתר שלנו, בהודנט.co.il, או של דוקטור יסקין, לא משנה. יש שם את כל איך מגיעים, הרי מה גורם אצל אותו מטופל שהשתלה במקום מסוים והשתלה במקום שני יהיו מורגשות בצורה אחרת לגמרי. אז מה שאנחנו עושים, אנחנו באמת משחררים את החוויה הרגשית שכלואה באותו מקום. זה נשמע קצת... לא, זה נשמע מוזר, כי בסוף יש... כן, אבל אותו כשהגוף שלך מוכן ופתוח ורגוע ומלא בחיות באותו מקום, אז התופעות לוואי הן מאוד מאוד מזעריות אפילו. בתחום הטכני, נניח רגע לרפואה, מה החידושים האחרונים בתחום ההשתלות? בתחום ההשתלות, מה שאנחנו עושים מאוד בזמן האחרון, בעיקר זה שתי נקודות מאוד ספציפיות. קודם כל, הכל מתמחשב, אנחנו מתכננים במחשב, אנחנו עושים תכנון של המקרים במחשב, יש לנו אפשרות על פי ה-CT שאתה מקבל מהמכון בעצם, להדפיס את הלסת באקריל, פלסטיק מסוים שהוא שקוף, ועל פי זה לתכנן כבר את כל המקומות, לתכנן במחשב את המקומות של השתלים. זה מקצר לנו מאוד מאוד את זמן הניתוח, וכמובן ככל שהניתוח יותר קצר, אז גם התופעות לוואי פחות גדולות. וכל נושא ההשתלות עצם, שהם בלוקים וכל מיני דברים שמאפשרים לנו לשים עצם איפה שאין. תודה רבה לך, דוקטור. תודה רבה.